مخبداي كلام اوخيم يا كريم السلام عليكم ورمضان كريم. انه لشرف عظيم لي ان استضيفكم اليوم في بيتكم بيت رئيس الدوله. فيلميشيلو ايفين تارا فيتشلي نحويت זהו כבוד גדול עבורי לארח אתכם כאן, בביתכם היום. אני מודה לכם שנעניתם להזמנתי ואפשרתם לי לפתוח את דלתות הבית הזה, יחד עם רעייתי נחמה, ברוח הכנסת האורחים של אבינו המשותף, אברהם אבינו, אללה הוא הסלאם, להאכיל את הרעב, להשקות את הצמא. אתם לא באים לכאן הערב רק כאורחים. הבית הזה הוא גם הבית שלכם, בדין ובזכות ולא בחסד. הבית הזה הוא הבית של כל אזרחי ישראל. האזרחות של תושבי הערבים של מדינת ישראל היא אזרחות שאינה נתונה לחסדי איש. ואינה תלויה בטוב ליבו של איש. זוהי אזרחות של פרטים ושל חברה שהם בשר מבשרה של הארץ הזאת. כשהארץ הזאת היא מולדתם, שמדינת ישראל היא ביתם. היום, אולי יותר מאי פעם, נחוצה לנו הנהגה בשני הצדדים שלא מאבדת את הקול שלה. שמסוגלת לעמוד גם בפני הציבור שלה, שלא מאבדת את המצפן הפנימי שלה, במיוחד בימי ובעת סערה. נחוצה לנו הנהגה לא רק פוליטית, אלא גם אזרחית, חינוכית וכלכלית, כמו זאת שיושבת כאן היום כולנו, שבט אחים ובני דודים גם יחד. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر